הגרעין כזה לא שמעתם מעולם, מלא תקנים שווים, יש איכות יודעים כולם. אנשים חמים, מפנקים בכמויות, עולות מלא קומות ומגיעות לחפלות בדירות. ברחוב עברתי ילדים פה באורות, שעות בנסיעות, אורייתות רבנים, מדרשה בשבתות. אז תקחי כבר קו אל הדרום, תבואי לסיירת, תמצאי את המקום. גרעין דימונה אגדה, תמיד בעשייה ומרימות האווירה. כמה כיכרות? מוכנים לזה? קומונה תיכונים, בין אתר ומאירים, יוצרים חלום זהות, על מה בנועם חיים. רוח במדבר, סבא מועדוניות, משפחות מגויסות, פותחים עתיד גנים והקשישות. הרצות וידעת וגם חונכויות, לתקן גנים סודות. ושחר כפרה, רכזת של השמחות. אז תקחי כבר קו אל הדרום, תרוצי לסיירת כי נגמר במקום. גרעין דימונה אגדה, תמיד בעשייה ומרימות האווירה. זה גרעין צצה, הרוח מלאנו חברים. גרעין דימונה, בעזרת השם עוד השנה כולנו מתחתנות, לא סוגרות שנה שנייה. ועכשיו שבנת את האיכות, דימונה